כן. טוב, רק המחשבה היא לא הדבר עצמו, נכון? כן. יופי, אז מה אתה חש? אני חש שזה משהו סטיל. סטיל. כן. סטיל זה טוב. כאילו הכל קופה כזה. נכון. רק זה חי, נכון? זה לא מת. לא, לא מת. לא מת. וזה שקט, נכון? כן. וזה, אתה חווה שזה משהו שונה ממך, או אתה בעצם חווה את עצמך? סטיל. לא את הרעיון שיש לך לא, לעצמך. לא, אתה לא חווה לא את לא עצמך, רעיון. נכון? אתה חווה מישהו אחר פה? תבדוק, אקספלור, תבחן את החוויה באופן אותנטי. את מי אתה חווה? אתה חש את הסטילנס? כן. והסטילנס הזה מי? זה מישהו מהחדר פה? לא. אז מי נשאר? וזה תמונה מנטלית? לא. אז אתה תמונה מנטלית? או סטילנס. תבדוק את החוויה. מה אתה חש באמת? לא מנטלית לבדוק את זה. תחושתית. מה אתה חש? אני חש את הסטילנס, אני חש שיש בסטילנס איזה סוג של כיכחון, שאני מסביר את זה. אוקיי. רק מי זה? כשאתה שואל את השאלה מי זה, זה מחשבה בתוך השדה של הסטילנס, לא? כן. אז השאלה או השואל זה לא הסטילנס עצמו, נכון? לא, זה בא משם. בסדר, רק זה לא הסטילנס. לא. אז זה מי... בא משם ונעלה משם. ומי נשאר בחוויה? זה. רק זה הזה, זה לא אתה? אוקיי, זה טוב, מעולה. תבחן את זה, יש לבחון את זה. כי אולי יש תחושה שהמחשבה אני מזוהה כל כך עם עצמה שהיא אומרת, היא הרי לא נמצאת. אז קשה לה להכיר שמה שהיא מדמיינת, שהיא לקחה את הבעלות זה אני, שפתאום המחשבה תדבר בשם הסטילנס ותגיד, אין, זה אני. האמת שהייתה לי חוויה שראיתי את זה בצורה מאוד משמעותית, וזה היה שישבתי בשקט לפני שבועיים שלושה והתחלתי לראות שיש כל מיני קולות. רק אתה זז רחוק, זה עכשיו, אתה זז רחוק, תחזור לראייה החודרת עכשיו. אני אעשה סדר, רק עוד דבר אחד. המחשבה, דיברנו, היא מדברת, היא יכולה לדבר מנקודת המבט של האגו. זה לא בסדר איך שזה, זה צריך להיות אחרת. זה מייצגת את האגו, את המלך, שלא קיים. ומחשבה אחרת... ממנו אני מפחד. כן, זה אותו אחד. אותו אחד מפחד. כן, מעצמו, כי בעצם ככה הוא מקיים את עצמו, לא? כך הוא נראה אמיתי.
איך הוא יראה אמיתי? אם הוא יפחד ויזדהה עם מה שהוא מפחד, זה ייצר תחושות, ואז הוא יגיד, הנה, אני קיים. אני קיים. תזהר ממני, המלך הזה הוא דורסני. אני כאילו מפחד להתאפס לאגו. אני מרגיש שיש איזושהי תנועה פסיכולוגית של ללכת לדרך חשיבה הזאת. לא הבנתי. מה המחשבה? דיברנו על בשה, מופיעה על גבי הסטילנס, ובעצם מציגה את עצמה. ואז היא אומרת, אני אמיתית, ואם אני לא אתנהג כמו שצריך, אז אני אהיה בתגובה. אז תיזהר, היא מדברת לעצמה. תיזהר. אותה מחשבה. כן, אין אף אחד אחר שהיא מדברת אליו. ועכשיו היא מתחילה לדמיין את עצמה, וגם אחרים, והיא מדברת אליהם, היא במערכת. רב איתם. כן, ויש רק את עצמך, רק את סטילנס, לא, אין לו העדפה, זה לא נוגע בסטילנס. ואז לא רק שהיא מציגה את עצמה, היא גורמת לסטילנס להיראות לא שונה ממנה, אלא שהיא הסטילנס עצמו. אז ההכרה הראשונה, זה הכיסוי, זה בואו, אם אתם חווים את עצמכם, תכירו שזה אתם. אותו תהליך שבתוכך עובר, אוניברסלית כולם, מתנגדים להכיר בזה שהם מעבר למחשבה. יש פה כמה שיכולים להעיד. לך היה גם איזה תהליך. גם עכשיו אני מרגישה את זה, שלרגע כשאני מרגישה את השקט, ישר זה מתחיל לחפש. זה מתחיל לחפש תחושה כלשהי. התודעה נכנסת לפעולה ומתחילה לחפש איפה היא קשורה לעניין. היא לא קשורה. ישר... כי זה הרגל שלה, נכון? כן, ואני... חוזרת על זה שוב ושוב ושוב, היא כל פעם משחקת את אותו משחק, כל פעם. אתם יודעים למה היא עושה את זה? כי עדיין יש הזדהות לה עם המחשבות. גם משחררים פה שטחים במדינה. לא, היא גנב. אוקיי. היא גנב. חושך היה עד עכשיו. שיחק. פתאום נדלק האור, הגנב מתחיל לרוץ. איפה אני יכול? מה זה? משכחה, היא רצה... ואז, מה הרגל? לנו עם תשומת הלב לגנב, ולהזדהות חזרה, הנה, אני הגנב. נחבא כאילו האור. אז היא שוב חזרה לשליטה. אז היא בעצם גנבה את תשומת הלב. אז תני לה להסתובב, שאלי מי רואה אותה, מי מסתכל עליה. מי מסתכל על זאתי שהוא מחפש? על התנועה, מי? מי? עכשיו, לפעמים התעתוע כל כך גדול, שאתה אפילו כבר לא יודע מה זה מה. זאת אומרת, מה זה בתוכי לפחות. בהתחלה, זה המשחק. יש לנו ללמוד את התעתוע, יש לנו להכיר מה קורה בתוכנו. אם לא נלמד את עצמנו, מי ילמד אותנו? אמא שלי, תלמד אותי. לה יש ללמוד את עצמה, ולי יש ללמוד את עצמי. אין אפשר להניח שמי זה שמסתכל, הוא תמיד איזה סוג של הלבשה. לא, הוא מאיר את ההלבשה, הוא מסתכל על זה. רק בעצם בגלל שזה שמסתכל, מסתכל רק על עצמו. זאת אומרת, שמש לא ערה למה שקורה על כדור הארץ. לא מעניין אותה בכלל מה קורה על כדור הארץ. אין לה שום מערכת יחסים עם כדור הארץ. רק הקרני אור מהשמש מגיעים לכדור הארץ. משפיעים על כל מה שקורה בכדור הארץ. אז אפשר להגיד שזה כמו עצמי. כן. אבל מי זה שמסתכל? זה העצמי. השמש זה עצמי? השמש זה עצמי, וזה שרואה את המחשבה, זה אותו דבר. אפשר להגיד מפה שהשמש מסתכלת עלינו. היום שכבתי בשמש כגוף פיזי, הנה היא הסתכלה עליי. היא ראתה אותי. משם, הקרניים שלה הגיעו עד אליי.
אם הייתי שם וילון, לא ראתה אותי. סתרתי, את לא ראה אותי. השמש רק לא... היא לא, אין לה מערכת יחסים איתי. היא במערכת יחסים איתה. אז זה שמתבונן, בעצם מי זה שמתבונן? זה עצמי, שיכול לראות את המשחק הזה? ואיזה משחק? של המחשבות, ככה או ככה. כן. הראייה בתוכך היא רציפה, לא? רק מתי? ברגע שאת נופלת לחוסר מודעות, או בשינה עמוקה או עילפון, בעצם יש איזה כיסוי ואת לא רואה. למרות שבחלום גם מישהו רואה, לא? הרי יש מישהו שרואה, ואז זה נראה כאילו אני השחקן בתוך החלום. כלומר, יש משהו שרואה את החלימה קורית. זה גם העצמי? ברור. אז הוא לא נח אף פעם? לא. זה לא אדם. אני יודעת, אבל זה, ברור שזה לא אדם. זה המקור, רבותיי. נכון, אבל העצמי הזה גם בשינה, בלי העצמי, אין מחשבות, אין חושים, אין עולם, אין יקום, בלי העצמי. בהתחלה, התודעה בכלל לא קולטת מה זה התעוררות לעצמך. זה התעוררות למקור. מקור של הכל, בעצם של הכל, הכל, הכל. אז בהתחלה זה נראה כאילו, כן, טריוויאלי, רק שקט. אני חווה שקט, אז יש אני ויש שקט. כן, ויש לי יותר שקט בחיי. לא, זה לא, אנחנו לא מדברים על זה. מדברים שתתעוררו למי שאתם באמת. זה המקור להכל. הוא לבדו קיים. מלבד, אין אחר מלבדו. וזה אתם. רק מה, אם אני רגיל כאני גוף פיזי, ישות נפרד, איך זה יכול להיות? מה, שאני חסר גבולות, אני נמצא בכל מקום, חדור בכל? מהמחשבה אני בחיים לא יבין את זה. לא יכול להבין את זה. שם ההבנה טליק נגמרת. רק התחלנו איזו סוגיה, ואני לא זוכר מה זה היה. התגובתיות. אולי לפני זה, לא זוכר. אז אם אני יכול רגע, אני היה לי מאוד מעניין, לא יודע, היה שונה. היה לי הרבה רגעים של שקט. נטול מחשבות, לא בהתחלה, בהתחלה היה זה, ובאיזשהו שלב שכבר התקבע לי, אז היה, יש את המקטעים, והיה מקטע שהמחשבות הרגישו, בלי שאני רואה אותם בכלל, יש מחשבות והן מרגישות לי כמו ג'ולה בתוך קופסה כזה שרצה. בתוך חלל. כן. בתוך החלל שאני אתה. כן, אז אפילו לא רואה אותם, אני מרגיש אותם ממש נכון. כמו... יש תנועה, זה לפעמים מחשבות לפני שהן נהפכות, המילה זה materialize. איך אומרים? כן. מתגשמות. כן, כן. כן. זה אומר לפעמים זה איזה מין תנועה כזאת, יכול להיות current, יכול להיות כמו לבת, רוכש לו. ואז אמרתי, זה לא טוב קופסה וזה... נכון, כי זה דמיון. כן. זה אתה מדמיין אובייקט. לא יודע, פיזרתי את זה, וזה פשוט משם והלאה, זה היה כמו, היה המחשבות שערפל, שלא רואה, כאילו, נעלם כזה. ומה חשת? חשתי בהחלט שקט, ו... זהו, קשה להגיד חשתי, זה לא בדיוק חוש. הייתה חוויה בלי חווה. קיימות. נכון, קיימות. כן. קיימות, באמת. בלי איזה, כאילו, בלי איזה דברים, בלי כתרים גדולים. נכון. אבל קיימות. כן, מדויק. באנגלית הם קוראים לזה existence, consciousness, bliss. ותדעו לכם שזה הבזקים. ככל שזה נפתח,
זה אין סוף. זה אין סוף. בהתחלה התחושה או החוויה היא כמו חלש. התחושה הולכת ונהפכת שתחושת הגוף בכלל נעלמת. מה שאנחנו קוראים גוף גשמי, הוא נעלם. כי החוויה היא כל כך חזקה. אני זוכר מה... אל תחפשו רק חוויה. אוקיי? בואו אני אסביר למה. לפעמים זה שקוף. לפעמים זה רק ראייה. לפעמים זה רק ידיעה. לפעמים זה מגלה את עצמו כחוויה. לפעמים זה ברקע. לפעמים זה ממלא את הכל. לפעמים זה חסר גבולות. מכיוון שזה אחד עם הכל, זה חודר גם מצבי תודעה שונים. ואז זה נראה שהביטוי של זה שלא משתנה, הוא קצת מתבטא אחרת, למרות שתמיד הוא לא זז ולא משתנה. בסדר? זה אומר, בשביל להפנים שזה, אל תחפשו חוויה, כי זה שיחפש חוויה זה תמיד התנועה בתוך מי שאתם. זה ההרגל. יש לזהות את זה. ואז האנלוגיה זה, כשאתם נכנסים לאוטו והזגוגית בהירה, אתם רק רואים דרך הזגוגית, לא? יש איזו חוויה מסוימת שזה הכל בהיר? לא, רק אם יש קטן, אז חווים את הלוך, ואז משהו מסתיר לנו. נכון. תזכרו את האנלוגיה הזאת, שיש מצבים שפשוט זה בהיר. זה פשוט רואה בהיר שקוף, בלי חוויה מסוימת. וגם זה קורה כשיש הזדהות עם המחשבות, וזה מתבטא כרגשות, עדיין זה שקוף רואה. כן? כי מה שקורה זה להכיר שכשיש obstruction, שיש לכלוך, אז תסירו את הלכלוך על ידי inquiry, חקירה, בחינה. שאלה. כשאין לכלוך, תראו את זה כמו שזה. פשוט לראות. להיות. אז לפעמים, האנשים נאורים, מתוך חסד, הצביעו לנו, שלפעמים זה חוויה, לפעמים זה לא חוויה. שזה מבלבל את התודעה. מה זה עושה לבהירות? זה שאוטו, נכנסים לאוטו, או אתם שמים משקפיים, נקיות, אתם רואים, אתם לא מתעסקים, אתם פשוט רואים דרכם. רק שהן מלוכלכות, אתם חייבים משהו מפריע, זה התשומת לב נתקעת על הלכלוך. הלכלוך הזה זה המחשבות, זה הזדהות איתם. כן? בסדר? וזה אז מפסיק את התודעה שהיא בתנועה לחפש איזה חוויה. אז מה שחווית את הקיימות, לעולם אל תחפש אותם. אני חווה את זה כל הזמן, זה העניין, זה לא הרגיש לי שונה כאילו מהקיימות שלי ביום יום. רק משהו אחד היה מהותי שני. יותר, היה שקט, היה התרכזות רק לזה. או לא יודע אם התרכזות. הייתה ידיעה. ידעת את זה. כלומר, ידעת את עצמך. זה ההבדל המהותי. וזה התעוררו, רבותיי. מה זה אומר? כולם הם כבר זה. כולם הם כבר זה, זה לא שהם ישיגו את עצמם. רק אין את הידיעה, כי יש שם הזדהות שגויה. ואני, הידיעה כאילו עברה, אני יודע שאני גופי, ואני עושה את הפעולות בעולם, ואני חווה את החוויות, זה מה שאני יודע. וכשהידיעה הזאת נעלמה, פתאום ידעת את מה שתמיד אתה יודע. רק זה חייב להיות דרך חוויה. אני עוד לא מרגיש שאני לא גוף פיזי, זה עדיין קיים, זה לא ש... זה לא... כן. בסדר. זה ההתבססות בידיעה של הקיימות. כן? כי מה... כי זה יכול להיות... מה המחשבה התודעה יכולה לנו? מה שחוויתי, ההבזק של עצמי של הקיימות, אני חווה כל הזמן.
ואני אמשיך להזדהות עם המחשבות כאילו הם אמיתיות, כי אני גופי. ואמרנו, זה אותו דבר. מה אמרנו? זה אותו דבר. וזה לא, זה לא הייתה החוויה. אם אתם תעשו הבדלה אמיתית, אותנטית בתוככם או בתוכך, זה לא הייתה אותה חוויה של היום יום. אז זה כזיה. זה בהירות. מה? יש, הדבר היחידי שיש מוסף זה ידיעה. כן, ואפילו לא רק זה, כי זה עוד רעיון. זה מסתורי הרי. אני לא יוכל להבין את זה מנקודת המבט של המחשבה לעולם. ידיעה עצמית, אני לא יוכל להגיע למסקנות לגביה, אני רק יגיע למסקנות לכל ההטיות של המחשבה, מה היא עושה לגבי זה. ואז הולכים לאיבוד מזה שוב, ברגע שהמחשבה מנכסת את הידיעה נכון, אז בגלל זה אנחנו עושים הבדלה. אני יודע שכל הרעיונות האלה הם לא. הם לא אמיתיים, זה לא החוויה של עצמי. החוויה היא רק כרגע. כן, זה, המילה באנגלית זה omnipresent. תמיד נוכח, תמיד נמצא. עוד מישהו רוצה... כשאתה דיברת על לחוות התחושה. כן. לא רגש ולא את התחושה. נכון. אז... שהיא גם לא גוף... היא לא תחושה, היא תחושה גופנית, למרות שאני לא יודע שזה גופני. הייתה תחושה של פתאום חוסר תחושה של הרגל עם הרצפה. כן, זה רק, זה תחושה. כן, זו תחושה. של חוסר המגע הזה, לא הרגשתי את המגע, כאילו הרגל הייתה ריחפה. לא הייתה תחושה, אני מאוד אוהבת את התחושה הזו, זה כמו של ריחוף. רק בעצם ראית תמונה מנטלית באותו רגע. כן. תיארת עכשיו תמונה מנטלית נכון, שראית. נכון. אוקיי. והתחושה הזו הייתה תמיד, או תחושה אחרת נאמר של חמימות או... ואנרגיה. כן. וזה קורה לי הרבה לאחרונה כשאני יושבת פתאום אנרגיה חזקה. אוקיי. אבל מה שהפריע לי זה שזה תמיד מנודה במשפט. אני חשה עכשיו את זה. אני רציתי לעשות הפרדה בין התחושה ובין המלל. וזה לא עבד לי. אז ככה, זה דיברנו על ההלבשה, נכון? כן. אני חשה את זה, יש את התחושה, ואז ההלבשה, את ה... ואז פשוט תסתכלי. זה ההרגל של המחשבה, אני חשה את זה. נתתי שם, קטלגתי, אמרתי, אני חשה חמימות, אני חשה חוסר מגע, קטלגתי מיד. כן, רק זה לא הכוונה. אני חשה חמימות, תקבי אחרי התף.